זה וירוס נורא מפחיד, כי הוא מתפשט שוב דרך טיפות אוויר, דרך דלקת ריאות קשה. לא יודעים האם באמת המעבר זה דרך טיפות או דרך גרעיני טיפות. אין לו טיפול. לקח חודשים עד שסין דיווחה לסארס. ומה שקרה שהווירוס הזה עבר מסין לסינגפור, לטיואן, לדרום קוריאה, והמדינות האלה, באמת הכמות של החולים שהיו בהם, זה הקטסטרופה. ואז הם למדו בסארס, המדינות האלה, לפתוח בתי חולים מיוחדים למחלות כאלה. הם פתחו בית חולים מיוחד לסארס. הם גם למדו איך להתמגן כנגד הסארס. הם עשו את הקרנטינות, אנשים לא יוצאים, לא באים. הסארס הייתה הפעם הראשונה שבה אנחנו ראינו איך נראית בהלה המונית, שבה אנחנו ראינו אנשים מתחילים לעבור ממקום למקום, ולא רק בגלל זיהום אוויר כמו בצומת בבנקוק או משהו כזה, אנשים עם מטפחת, כי הם חוששים לנשום את האוויר של זה של ידם, שהם שומרים מרחק מאדם אחר. הנגיף שגורם לסארס זה נגיף קורונה. כמה מילים בכלל על נגיפי הקורונה שכל כך חשובים לנו היום. נגיפי הקורונה זה נגיף מוכר וידוע. עוד משנות ה-60 מוכר הנגיף הזה. זה נגיף שגורם סתם למחלת חום, שיעול, זיהום במערכת הנשימה, קצת שלשול בילדים וגם קצת במבוגרים. הוא לא גרם לבעיות עד 2002-2003, שפתאום הקורונה שינה כיוון. וכמו שזה בא, ככה זה נעלם הסארס. ולאף אחד אין תשובה. איך נעלם הסארס? 8,000, בסך הכל 8,000 אנשים בכל העולם חלו. 800 נפטרו, 10% נפטרו, ולא ברור איך זה נעלם. הסארס עבר. הסארס עבר יחסית מהר, יחסית בפחות קורבנות. אנחנו הסתכלנו על זה, משכנו כתף, אמרנו, אוקיי, האסיאנים האלה, זה משהו בטח שהוא איזה קטע אסיאני, קטע שלהם. הסארס בכל זאת היה בעיקר באסיה, במזרחה של אסיה. אוקיי, זה יעבור. כמה עשרות שנים אחר כך, וכולנו מתנהגים כך. אז נכון, האם אנחנו רוצים לקחת משהו טוב מהסארס, זה זה שזה היה וזה נגמר. אבל זה עשה שינויים, וחלק מהשינויים הם שינויים שתמיד נשארים, תמיד עוברים איתנו הלאה. היום אנחנו נמצאים בעידן אחר לגמרי, שבו כל הדברים האלה כבר נתפסים רק כצעד ראשון ולא כצעד אחרון.